כל הכבוד למי שכבר פה, לכל המקדימים. אנחנו נחכה עוד איזה, נראה לי 2-3 דקות, מאיה, משהו כזה. ניתן הזדמנות גם לאנשים שטיפה מתעכבים, ואז נתחיל, בסדר? כן, כן, אני פה. יופי, מעולה. ממש נשמח לאורך כל ההרצאה של מאיה, שמעוד 2-3 דקות, שתהיו עם מצלמה פתוחה, על מיוט. זה מאוד מאוד יעזור, יהיה הרבה יותר נעים לראות אתכם. אז תודה מראש. אתה יושב? ומי שהצטרפו ממש בדקה-שתיים האחרונות, נחכה עוד איזה 2 דקות לתת הזדמנות לעוד אנשים להצטרף ונתחיל. אני רותם פיליפס ואני מנהל את האגף של תעסוקה והשכלה בארגון נכי צה"ל, למי שלא מכיר. מאיה, אולי רק ממש לדקה הראשונה שאני אעשה את הפתיחה, אולי שווה בלי מצגת, שנוכל לראות את האנשים כמה שאפשר, ואז תתחילי. אוקיי. יופי, תודה. ואני אכנס בשביל אנחנו רואים שיש 32 משתתפים, ממש נחכה עוד רגע ונתחיל, כי נרשמו מעל 100, אז רגע לתת לה... נכבד את מי שהגיע בזמן, אז לא נחכה הרבה, אבל ממש עוד רגע נתחיל. ושוב, אני אדגיש, מי שממש נשמח תודה רבה, מאיה. ממש נשמח מי שיכול, שיפתח מצלמה, זה הרבה יותר נעים לראות אתכם, להרגיש את הביחד. לשים על מיוט, מי שלא על מיוט, ולפתוח מצלמות, זה מאוד מאוד נחמד. טוב, אז אני רק נראה עובר לי מהנייד למחשב ואז אני אהיה עם מצלמה. 100%, תודה. אמ, אז אני אגיד רגע כמה מילים על המפגש הזה ועל מה שאנחנו רוצים לעשות. מי שלא מכיר כאן, אני מניח שרובכם הגיעו דרך קהילת הוואטסאפ שלנו של חישוב מסלול מחדש, או דרך קהילות וואטסאפ של רכזות צעירים בבתי הלוחם. נעים מאוד, אני רותם פיליפס, ואני בשנה האחרונה מנהל את האגף של תעסוקה והשכלה אצלנו בארגון נכי צה"ל. זה בעצם אגף שלא היה בארגון נכי צה"ל עד לפני שנה. אנחנו בשנה האחרונה, יש פה הרבה מהצוות, ככה כל מיני נשות צוות שהם חלק מהצמיחה של מה שאנחנו עושים, והמטרה היא באמת לתת לכל אחד את המענה המתאים בהתאם לצורך, ככל שאנחנו יכולים, בליווי למיצוי הפוטנציאל התעסוקתי. ואני אגיד ממש, עוד פעם, רק מי שיכול שישים על מיוט, ושכולם מרק, ישמעו. יש לך, תודה. יופי, תודה. אז בעצם אני אגיד ככה כמה דברים קטנים, כי אנחנו רוצים, היום זו ההרצאה הראשונה, מאיה אשכנזי עוד מעט תציג את עצמה, ואנחנו מאוד שמחים על הצטרפותה לאגף התעסוקה וההשכלה שלנו. מאיה יש לה המון המון ידע, ועוד מעט היא תחלוק הרצאה ראשונה, ויהיו עוד הרצאות שאנחנו, נגיד רגע עוד לפני זה, תקופה קשה לכולנו, כולל לי. ואני מאוד מאוד שמח לראות את כל מי שעלה פה. זה לא מובן מאליו מבחינתי שאתם כאן, וזה מראה הרבה מאוד שאתם בתוך תהליך
ושאתם לא מוותרים לעצמכם, ואני אומר את זה נכון לכולנו, נורא חשוב לייצר רגע את השגרה, נורא חשוב להמשיך במרוץ החיים, לצד הדאגות, לצד זה שהרבה מאיתנו לא ישנים טוב בלילה, חרדות וכולי, אז באמת זה מאוד משמעותי לי ולכולנו, הביחדנס, ולכן אנחנו גם מאוד נשתדל לקראת שבוע הבא, לייצר עוד תכנים, גם של למידה וידע וכלים, וגם אולי מפגש עם מעסיקים ואפשרות לאנשים שכרגע בתהליך חיפוש עבודה, להתאים את עצמנו לתקופה הזאת, ואולי לעשות זומים כאלה עם מעסיק. אנחנו עובדים על זה. מה שאני מציע זה שתעקבו אחרי קהילת הוואטסאפ שלנו, של חישוב מסלול מחדש, ושם ברגע שיהיו לנו דברים סגורים אנחנו נעלה. נגיד רגע אז שאחד זה באמת פרסומים שאנחנו כל הזמן נעשה בקהילת הוואטסאפ. שתיים, מי שלא מכיר והוא מחפש עבודה, חשוב שתכירו את אתר ג'וביפיי. זה כתוב באתר שלנו של ארגון נכי צה"ל בתעסוקה, יש לינק ייעודי לנכי צה"ל שרואים שם משרות באתר של ג'וביפיי שבתעדוף לנכי צה"ל. ובנוסף אנחנו כל הזמן עושים פגישות היכרות של הצוות עם פצועים שמילאו איזה שאלון קצר, עם נכי צה"ל שמילאו שאלון, כדי לנסות להתאים את המענה המתאים לכל אחד. למשל, יש מעל 100 אנשים שקיבלו בחצי שנה האחרונה איזשהו תהליך של מנטורינג או של אימון תעסוקתי, אז בהתאם לשיקול דעת של הצוות אנחנו מחליטים איך לעשות את זה. זהו, תמשיכו לעבוד קשה, תמשיכו להיות בתהליך. תודה על האמון שאתם פה איתנו. מאיה, תודה לך על ההתגייסות ונהיה בקשר. עוד דבר אחד, רותם, אני רושמת, כן. פנו אליי בפרטי לגבי הצטרפות לקהילת הוואטסאפ, אז אני שולחת לכם בצ'אט. יופי, תודה. טוב, אז היי ובוקר טוב לכולם, ובאמת תודה לכל מי שהצטרף, זה לא מובן מאליו בתקופה הזאת, ובאמת להמשיך בשגרה ולהמשיך בחיפוש ולרצות לרכוש עוד ידע, זה חלק מתקווה. אז אני אציג את עצמי. קוראים לי מאיה אשכנזי, אני עם ניסיון של למעלה מ-20 שנה בתחום הגיוס, בעיקר בהייטק. בחמש שנים האחרונות יש לי חברת גיוס משלי, שעובדת גם בישראל וגם בחו"ל. ממש בזמן האחרון הצטרפתי לארגון, וזה אחד הדברים היותר מרגשים שאני עושה בכל הקריירה שלי. בנוסף לזה אני גם מלמדת מגייסים לגייס, אז ככה שאני יכולה לתת לכם איזושהי נקודת מבט קצת אחרת על איך נראה תהליך חיפוש עבודה. והיום אנחנו באמת נתמקד בלינקדין. אני יודעת שהרבה מאוד זמן לינקדין תויג כמשהו שמיועד רק לתחום ההייטק, רק לאנשים שהם יותר טכנולוגיים, רק לתחומים מאוד מאוד ספציפיים, ובאמת בשנים האחרונות אנחנו רואים שזה הולך ונפתח, ויותר ויותר סקטורים בעצם מתמקדים מהצד של הגיוס בחיפוש העובדים שלהם באמצעות הלינקדין. ולכן לכם כמועמדים יש חשיבות מאוד מאוד גדולה של להבין מהו לינקדין, איך הוא פועל ואיך אתם יכולים בעצם לגייס אותו לטובתכם ולהשתמש בו בעצם בדרך הכי נכונה, ובעצם לטייב את הכלי הזה שיש לכם על מנת שיסייע לכם בתוך תהליך חיפוש העבודה וגם הלאה בהמשך בקריירה. אז רק לעוד שנייה אני אעלה את המצגת, ולפני שאני ממש אתחיל עם המצגת אני רוצה לתת איזשהו רקע. סליחה, אני ברמת גן, יש פה כל מיני סירנות ואמבולנסים, הייתה לנו פה לא מזמן לא רחוק נפילה. אז ככה, לינקדין בעצם היא רשת חברתית, היא רשת חברתית עסקית. זאת אומרת שכשאני מגיעה ללינקדין, המטרה שלי היא לא להעלות תמונות שלי מהחופשה המשפחתית, או את מה שאכלתי היום בצהריים, אלא באמת לייצר קשרים, לייצר מעגלים מקצועיים, פעם ראשונה, ופעם שנייה,
זה בעצם מאפשר לי לייצר לעצמי מיתוג אישי, אוקיי? זה האתר שלי, זה כרטיס הביקור שלי, זה המקום שבו אני יכולה להביע את עצמי ברמה המקצועית, על מנת שהרשת המקצועית שלי תראה ותכיר אותי. בואו שנייה נדבר על תהליך חיפוש עבודה. שנים תהליך חיפוש העבודה בעצם לא משתנה. איך אנחנו מחפשים עבודה? אנחנו שולחים קורות חיים, פעם זה היה בדואר, זה היה בפקס, היום אנחנו כבר שולחים במייל או דרך כל מיני אתרי דרושים, ובעצם יש לנו קובץ קורות חיים אחד, בין אם הוא כתוב מאוד טוב לבין אם הוא כתוב פחות טוב. רוב האנשים כתבו קובץ אחד ביום שהם השתחררו מהצבא, ואז כל פעם הוסיפו עוד ועוד ועוד את מקומות העבודה האחרונים שלהם, וזה רק מסמך, אוקיי? מקובץ קורות חיים אי אפשר באמת להכיר אתכם. אני כמגייסת רואה מסמך וורד, אין בו רגש, אין בו שום יכולת להכיר את המעבר שלכם, אין שום יכולת לראות מה שנקרא what are you passionate about, מה מעניין אתכם מעבר למה שעשיתם. מדברת לאנשים גם שרוצים להחליף מקצוע, להחליף קריירה, להיכנס לתחום חדש. אם אני מסתכלת על קובץ קורות החיים שלכם, זה משהו שהוא מאוד פלט. הלינקדין מאפשר לכם להראות הרבה יותר מהאישיות שלכם, ממה שאתם רוצים, ממה מעניין אתכם, מהתחומים שלכם, לראות איך מתנהגת הסביבה המקצועית שלכם, ללמוד דברים חדשים, להבין לאן השוק שלכם הולך. בעצם בתוך הלינקדין יש המון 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 אפשרויות של למידה בכל תחום הקריירה, בסדר? יש לנו אפשרות ממש לנהל את הקריירה שלנו דרך הלינקדין, לדעת מה אני צריך ללמוד, לדעת איזה תחומים חדשים נכנסו, להסתכל על הקולגות שלי, להסתכל על מה שנקרא career road map של אנשים, ולהבין לאן אני הולך. ובלינקדין יש שתי אופציות. האופציה הראשונה היא בעצם רשת חברתית, ויש בה איזשהו מקום של ג'ובס, שמתנהג מאוד מאוד דומה לאתר דרושים, וזה חלק אחד, בו אני כמועמדת נכנסת, מסתכלת, מוצאת המשרה שמתאימה לי ושולחת את פרופיל הלינקדין שלי או גם את קורות החיים שלי. ואופציה אחרת היא, אני יכולה לספר לכם שהיום בעצם 90% מהמגייסים, בעיקר בתחום שלי, בתחום ההייטק, מבצעים חיפושים ופניות יזומות באמצעות הלינקדין. אוקיי? אנחנו מחפשים אתכם בלי שפניתם אלינו, וגם אם פניתם אלינו אנחנו עדיין נחפש אתכם שם. אז בואו נתחיל עם המצגת, רק עוד רגע. אז כמו שהתחלתי ואמרתי, יש אפשרות לקבל את המצגת, סליחה שאני מפריע, יש אפשרות לקבל את המצגת בסוף? הסדנה מוקלטת, אתם תוכלו לקבל את ההקלטה, וכן בהחלט אפשר לקבל את המצגת עצמה, ובסיום אני הכנתי איזשהו מין דף כזה של צ'קליסט, אנחנו נשלח את זה למי שבעצם נוכח. איך אפשר יהיה לקבל את המצגת? באיזה צורה? המצגת מאיה, אני יכולה להעביר את זה גם בקהילת הוואטסאפ וגם לשלוח לכם את זה במיילים. אין בעיה, איך שנוח, הכל בסדר, זה טכני. אוקיי? אז ככה, למה בעצם לינקדין? זה כמו שהתחלתי להגיד, היום בעצם רוב המגייסים עושים שימוש בלינקדין באופן יומיומי, מחפשים אתכם גם כשאתם לא מחפשים עבודה, אוקיי? לינקדין זה הכרטיס ביקור שלכם, זה מנוע חיפוש, זה החלון למי שאתם ברמת הקריירה. רק בבקשה לשים מיוט. תודה. ובעצם המטרה שלנו זה בפעם הראשונה להיות שם, ובפעם השנייה להתבלט. אני יכולה ככה לתת לכם איזשהו ניואנס, בעצם כשמגייס
סליחה, בא לחפש, נכנס ללינקדין, יש אתר אחר לגמרי, פלטפורמה אחרת שנקראת לינקדין ריקרוטר, וכשאני פותחת שם משרה בלינקדין ריקרוטר, המטרה שלי היא לחפש מועמדים, אני שמה את השם של המשרה, למשל פרודקט מנג'ר, ואני שמה את תיאור המשרה, זאת אומרת מה אני מחפשת, ובאופן אוטומטי לפני שבכלל התחלתי את החיפוש, הלינקדין יציע לי אנשים שלדעתו מתאימים למה ששמתי ועוד לא הגדרתי, רק לתיאור המשרה שלי. ולכן קיימת חשיבות מאוד מאוד גדולה לאיך נראה פרופיל הלינקדין שלכם, מה הוא מספר עליכם, ומילות המפתח שיהיו מדויקות לתעשייה, לתפקיד, להשכלה שלכם. אוקיי, אז בעצם מי שמכיר איך שנראה פרופיל לינקדין, קודם כל יש את השם שלי, ואז יש לי אפשרות לשים שם הדליין. אני יכולה לעשות שני דברים, אני יכולה לשים הדליין של מאיה אשכנזי, מנהלת גיוס, ואני יכולה לשים הדליין, בעצם כותרת, שתגרום לאנשים לרצות להסתכל עליי. זאת אומרת, במקום מאיה אשכנזי מנהלת גיוס, או מנהלת משאבי אנוש, אני יכולה לשים מומחית גיוס וגרוס בתחום ההייטק, אוקיי? יכולה לשים איזושהי כותרת שתמשוך את העין, כי בסופו של דבר אנחנו אנשים, ואנחנו רוצים בעצם לגרום לצד השני, קודם להסתכל עלינו. סליחה שאני קוטעת אותך, מאיה. ניצה, אם תוכלי לשים על השתק את החלון שלך, כי יש המון רעש. אני אשים. אוקיי. אז כמו שאמרתי, בעצם אתם יכולים פה לראות במצגת דוגמה, אוקיי? זה המקום היחיד שכולם יראו עוד לפני שהם נכנסים בכלל לפרופיל שלכם. אז במקום לכתוב מנהלת שיווק, אנחנו יכולים לכתוב מנהל שיווק, מומחית, בגרוס, בהגדלת לידים, B2B, SaaS, כל מה שאנחנו עושים, ובעצם לשים את זה בכותרת אחת. אגב, היום יש פה עוד מישהו שהוא לא על מיוט. את יכולה לשים אותי, מאיה, תוכלי לשים אותי על קוסט, ואז אני אשתיק, וכשתרצי לשאול אותם שאלות, אז אני אפתח את הסטיקר. אוקיי, סבבה. רק עוד רגע, סליחה. אוקיי. זהו. אז התחלתי להגיד, אנחנו מדברים כרגע על ההדליין, על הכותרת שלנו. רגע, סליחה. אביטל, שמתי אותך הוסט, אז אני צריכה שתאשרי לי, זה סגר לי את השאר סקרין. אוקיי. אז בעצם דיברנו על ההדליין בפרופיל ואיך אנחנו כותבים אותו, והתחלתי להגיד בעצם במקום לכתוב בשתי מילים מה אני עושה, אז בעצם לכתוב משהו שהוא קצת יותר מורחב. מאוד מאוד חשוב להשתמש במילות מפתח. בעצם אם אני מחפשת לתחום השיווק, אז אם אתם רואים פה בדוגמה, אז במקום סתם מנהלת שיווק, כן יש כאן את המושגים לידים, B2B, SaaS, יכול להיות שאני ארצה להשתמש במונחים כמו קמפיין מנג'מנט, יכול להיות שאני ארצה להשתמש במונחים כמו SEO, מונחים שהם בעצם מילות מפתח שקשורות לעולמות שבהם אני מחפשת את העבודה הבאה שלי. דבר נוסף שחשוב, צריך להשתמש, רגע להבין מה הבידול שלכם, מה אתם רוצים להדגיש, וגם את זה לשים ממש ממש בשתי מילים, אוקיי? ממש ממש לכתוב, כאילו מישהו שאל אתכם למה שאני אבחר דווקא בך או בך, ואגב היום זה נדרש מאיתנו להיות פחות יצירתיים,
מפעם, כי היום יש לנו את כל ה-chat GPT, כל ה-AI, אנחנו מכניסים, אגב, אנחנו נעשה במתקדם איזושהי סדנה שמדברת גם על איך נעזרים בכלי AI בתוך תהליכי חיפוש עבודה, אבל זה משהו אחר כבר. בעצם בשביל ההדליין אני יכולה גם להשתמש בכלי AI שבעצם יעזרו לי לבנות לעצמי את הכותרת שהיא הכי, בוא נקרא לזה שיווקית ומוכרת. מאיה, סליחה, רציתי לשאול בבקשה אם למעסיקים יש גם לינקדין. בוודאי, בוודאי. כן, תכף אני אוקיי. אדבר על בעצם איך בונים רשת, ואז תבין שבעצם כמעסיקים או כמגייסים, הלינקדין הוא כלי עבודה בלתי נפרד, אנחנו עובדים עליו ממש ביום יום. אבל אני כן, אתן בסוף זמן לשאלות, בסדר? כדי שלא נתבלבל. אוקיי, אז בעצם אחרי שיש לנו את הכותרת הזאת, את ההדליין שלי, אחרי השם שלי, יש לנו שם אפשרות לשים about או summary, וזה בעצם המקום שלכם לסטורי טיילינג. ספרו לי על עצמכם, לא באופן יבש, אל תעשו לי קופי פייסט מהקורות חיים. אני רוצה לראות במקום הזה, יש לכם לכתוב כמה שורות על עצמכם, על ההצלחות שלכם, במה אתם גאים, מה אתם מחפשים. בעצם תיתנו לי כמה שיותר מידע על עצמכם, שהוא מעבר לרשימת מכולת של הקורות חיים ולפלט, עבדתי מ-2020 עד 2022 פה ואז שם ואז שם. אני רוצה לדעת למה לפנות אליכם, אני רוצה לדעת שאתם מדויקים לי ומה אתם מחפשים בדיוק ובאיזה תעשיות אתם מחפשים ומה עשיתם. אז בעצם לתת איזושהי סקירה, אוקיי? קצרה על עצמכם, על מי אתם. אל תלאו אותי, אל תספרו לי עבדתי באלביט ואחר כך עבדתי פה בבארד ובסאמרי. אני לא רוצה לראות את זה. אני רוצה שתיתנו לי הצצה למי אתם, למה אתם מחפשים, ללמה כדאי לי בכלל לגעת בפרופיל שלכם, ובעצם תייצרו שם מה שנקרא call to action, תגרמו לי לרצות לפנות אליכם. למשל פה שמתי איזשהו משפט דוגמה כדי לסיים, סליחה, את המשפט, את הסאמרי הזה. אני מאמינה שטכנולוגיה טובה מתחילה בהקשבה, הובלתי צוותים להבין את היוזר לפני קוד. סתם לדוגמה. אני כמנהלת גיוס הייתי יכולה להגיד, אני מאמינה שאנשים הם הם המפתח להצלחה של הארגון, ובניתי צוותים שהביאו חברות שלמות להצלחה, לצורך העניין. אני בעצם אומרת את האני מאמין שלי, ואיך הקריירה שלי מתחברת לאני מאמין שלי. ושוב, גם כאן, אוקיי? אני יודעת שלא כולנו כותבים שיווקיים, לא כולנו כותבי תוכן, בטח לא אם אנחנו צריכים לכתוב את זה גם באנגלית. אגב, פרופיל לינקדין יכול להיות באנגלית ויכול להיות בעברית, מאוד מאוד תלוי בתעשייה שאתם מחפשים בה. אוקיי? אני שוב יודעת שהרבה פעמים הדעה רווחת, ומה שגורם לאנשים קצת להיבהל ולהתרחק מלינקדין זו המחשבה שבעצם שימוש בלינקדין דורש איזושהי רמה גבוהה יותר של אנגלית. אז לא, פרופיל לינקדין יכול להיות גם בעברית. אגב, את השם אני ממליצה, אם אתם החלטתם ללכת על עברית, את השם עדיין לשים באנגלית, כי ככה עדיין מחפשים, אבל התוכן יכול להיות גם וגם, ושוב, תלוי בתעשייה שאתם מחפשים. אם אתם מחפשים היום בחברות הייטק גלובליות, אוקיי? לרוב עדיף שזה יהיה באנגלית, כי לפעמים חברות גלובליות מגייסות לאו דווקא מהארץ, או המנהלים המגייסים לאו דווקא יושבים בארץ, או ישראלים, ולכן צריך להתאים. ואם אתם מחפשים רק בתעשייה המקומית, בחברות מקומיות ישראליות, ויותר נוח לכם עם עברית, תעבדו בעברית. מה אפשר שנקרא, אני חושבת שנוח שלי, שנוח לי, כן, יש לי אני שומע שאלה. שמדברת... טוב, אני אמתין. לא, סליחה, אחי, דבר.
תודה. זה בסדר. שומע שאת מדברת על חיפוש עבודה או איתור, אבל אם אני עצמאי ורוצה לקדם, זאת אומרת, זה נותן לי מענה? בהחלט, בהחלט. טוב. כנ"ל לגבי, כל מה שאני אומרת עכשיו, הוא יכול להיות למחפשי עבודה, הוא יכול להיות לאנשים שרוצים למתג את עצמם, הוא יכול להיות לבעלי עסקים או לפרילנסרים שמחפשים את הלקוחות הבאים שלהם, או אנשים שרוצים להפוך עצמם אה, למובילי דעת קהל במקצוע שלהם. כל מה שאני אומרת, רק עוד רגע, בבקשה לשים על מיוט. אז כל מה שאני אומרת תקף לכל אותם אנשים, בסדר? השימוש בלינקדין הוא מאוד מה שנקרא סקלבילי לפי מה שאתם צריכים. תשתמשו בזה לצרכים שלכם, תשתמשו בזה בכלי, תנהלו אותו אתם, ואל תיתנו לרשת לנהל אתכם. אוקיי, הגענו למקום של האקספיריאנס, אוקיי? של הניסיון. יש לנו שם בעצם בתוך הלינקדין, בתוך הפרופיל שלי, אני יכולה לכתוב מה היה הניסיון שלי. הדבר הקל זה בעצם לקחת את הקורות חיים שלי ולעשות איזשהו copy paste לתוך הלינקדין, ואז בעצם לא עשיתי כלום, ופספסתי מה שנקרא הזדמנות להבליט מה עשיתי בקריירה שלי מעבר למה שכתוב בקורות חיים. במקרה הגרוע יותר אנשים עושים לי איזושהי רשימת מכולת משנת 2014 עד 2016 הייתי שם, ואז הייתי פה, ואז הייתי פה. את זה אני יכולה לראות בקורות חיים שלכם. תנו לי ג'וס, אני רוצה לראות מעבר, אני רוצה לראות את ההצלחות שלכם, אני רוצה לראות בעצם מה עשיתם בתפקיד שלכם, ולא רק את הטייטל של התפקיד. אם הייתם Customer Success Manager, זה אחלה, אני רוצה לדעת מה עשיתם, אני רוצה לדעת איפה נגעתם ואיפה היו ההצלחות שלכם. פה למשל שמתי דוגמה, במקום להגיד הייתי ראש צוות של צוות פיתוח, הובלתי צוות של 6 אנשים. אגב, הרבה פעמים זה מאוד מאוד חשוב שמגייסים מסתכלים כמה אנשים הובלתם. הובלתי צוות של 6 אנשים, הפחתנו ב-70% תקלות בפרודקשן תוך 3 חודשים. יש לזה חשיבות, אוקיי? שימו לי מול העיניים מה שחשוב לכם, מה שאתם רוצים שאני אראה, אוקיי? אז שמתי פה גם שתראו מה המבנה המנצח, אתגר, פעולה ותוצאה. זאת אומרת, מה היה האתגר שלי? היו לנו תקלות, הפחתנו אותם ב-70% תוך 3 חודשים. זאת התוצאה, אוקיי? תוסיפו לי כמה שיותר דאטה מצד אחד, מצד שני אל תלאו אותי, אל תספרו לי יותר מדי סיפורים. אני רוצה לראות מספרים, אני רוצה לשמוע על סיפורי הצלחה, אבל גם תשמרו כמה דברים להגיד לי ברעיון. ולכן זה צריך להיות מאוד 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 מצד אחד מתומצת, ומצד שני תבחרו מה אתם רוצים להציף לעין של המגייסים או של הלקוחות או של האנשים שבעצם רואים אתכם. מה חשוב לכם להדגיש כלפי עצמכם, כלפי הקריירה שלכם, כלפי מה שאתם מחפשים היום, אוקיי? אוקיי. מילות מפתח. לינקדין, המנועי חיפוש של לינקדין עובדים קצת כמו למה קצת? בעצם בדיוק כמו מנועי חיפוש של גוגל. אם לי יש אתר ואני רוצה שתמצאו אותי בגוגל, אני אצטרך לשים את מילות החיפוש שאני חושבת שאתם תחפשו על מנת שתמצאו אותי, נכון? מה שנקרא keywords, מילות מפתח. אם לא יהיו לכם את מילות המפתח הנכונות, זה יקשה עליי, אוקיי? או על כל אחד שמחפש אנשים כמותכם, למצוא אתכם. אגב, מילות מפתח לא חייבות להיות רק במקומות שאנחנו כבר עסקנו, אלא אם אני הייתי עד היום מנהלת שיווק, והחלטתי שאני רוצה לעבור לאיזשהו תחום אחר, אוקיי? בתוך הפרופיל שלי אני אוסיף מילות מפתח
שקשורות כבר לתחום החדש שאליו אני רוצה להיכנס, אוקיי? ולכן, וזה איזשהו תרגיל קצר שתעשו לכם אותו עם עצמכם אחר כך, תחפשו בעצם 3 משרות בתחום שלכם שמעניינות אתכם, אוקיי? בין אם זה בתחום שלכם או בין אם זה בתחום שאתם מחפשים ועדיין לא נכנסתם אליו. תסתכלו איזה מונחים, מושגים, מילים חוזרות על עצמם בתוך אותם תיאורי משרה, אוקיי? ואלה בעצם המילות מפתח המאוד חזקות שלכם, ואותם צריך בעצם לשלב גם בהדליין, שהראיתי לכם מקודם, אוקיי? גם ב-about, בסאמרי, אוקיי? וגם בתוך הפרופיל שלכם, ותכף נגיע גם למקום של הסקילס. כולם יודעים איך נראה הסקילס, פחות או יותר? איך אתם מסמנים? תעשו לי רק כן עם הראש מי שפה או לא? אוקיי. לא, בערך. בערך. לא אוקיי, אני יודעים. תכף אראה. אתם לא יודעים, אז אני תכף אראה. תכף אכנס לפרופיל שלי, ואני אראה לכם בעצם איך זה נראה, ואיך אני מספרת לעולם מה אני יודעת לעשות. אוקיי? דיברנו מקודם על רשת קשרים, מישהו כאן שאל בעצם מה קורה אם אני לא מחפש עבודה, אלא אני מחפש בעצם לקוחות, אני עצמאי, אני פרילנסר. יש חשיבות מאוד מאוד גדולה לרשת הקשרים שלכם, חייבים לזכור, זה לא אינסטגרם, זה לא פייסבוק. רצוי שהרשת שלכם תהיה מצד אחד כן גדולה, אוקיי? אבל מצד שני שתהיה מאוד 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 ממוקדת. בסדר? אם אני היום בתעשיית הפינטק לצורך העניין, ושם אני מחפשת, אז אלו יהיו האנשים הראשונים מהתעשייה הזאת שאני אחפש. את מי אני אחפש? אני אחפש אנשים שהם מקבילים אליי. אם אני מנהלת מוצר, אני אחפש מנהלי מוצר, אני אחפש VP פרודקט למיניהם, אני אחפש אפילו לפעמים אונרים של כל מיני חברות, פעם ראשונה, שזה הצד המקצועי. פעם שנייה, אני אחפש אנשי גיוס בתוך אותם חברות, ולמי ששאל כאן האם לאנשי גיוס יש לינקדאין, בוודאי, אוקיי? זה כלי שגם לא רק אנחנו פונים לאנשים, אלא גם בעצם מועמדים פונים אלינו בפלטפורמה הזאת. אז כן לחפש אנשי גיוס, אנשי HR, שיהיו לכם בתוך רשת הקשרים שלכם. תכף אני רגע אדבר על בעצם מיתוג אישי ופוסטים וכולי, מי בעצם, למי אני נחשף, אוקיי? אם אתם מכירים בתחום שלכם אנשים שהם מובילי דעה, שהם ככה נותנים הרבה מאוד ידע, גם לרוב בעצם אם אתם חדשים יחסית בלינקדאין, הלינקדאין תמיד יציע לכם, גם אם אתם לא חדשים אגב, הלינקדאין תמיד יציע לכם למי בעצם אנשים שיכולים להתאים לרשת הקשרים שלכם, קשרים של קשרים, ואז בעצם לפי זה אתם יכולים לבנות את הרשת שלכם. חשוב שמצד אחד תהיה רשת גדולה ומצד שני תהיה רשת ממוקדת. בסדר? אם אני היום מחפשת שוב תפקיד של מנהלת מוצר בתחום ההייטק, עורכי דין ורופאים ואנשים ממשרדים לא יודעת מה, ממשלתיים למיניהם, יכולים להיות לי פחות רלוונטיים. זה לא שזה גרוע הם יהיו, זה פשוט אני קצת מבזבזת את האוויר שלי על משהו שהוא לא רלוונטי, ולכן על מנת שהלינקדאין יעבוד לכם ככלי, חשוב שהאנשים שיהיו ברשת שלכם, הם יהיו האנשים שאתם תרצו בסופו של דבר להגיע אליהם. ויותר מזה חשוב שתדעו, הלינקדאין יודע בעצם להקפיץ ולקדם פרופילים שיש להם כמה שיותר קשרים רלוונטיים, ולא עכשיו ישבתי, עשיתי קונקט על 250 פרופילים, ואחלה לי, יש לי רשת. הרשת צריכה להיות מקצועית וממוקדת, דבר שמאוד מאוד חשוב שתזכרו, כי גם המנויים של הלינקדאין מסתכלים עליכם בצורה אחרת ורצינית יותר, ברגע שהרשת שלכם היא מקצועית, ולא כזה all over the place.
אוקיי, אז דיברנו על פוסטים, אז פעילות זה שווה נראות. תחשבו שכשאני רוצה שיכירו את מאיה אשכנזי, שומעים את מאיה? אני לא שומע. כן, סליחה, מאיה, לא שומעים. אתם שומעים כן, אותי זה עכשיו? נעלם רגע. כן. נעלמתי לכם לרגע. מאיה, מה זה פינטק, בבקשה? פינטק זה תחום פיננסי בטק, אוקיי? למשל, מאיה, כן, מישהו יודע מה זה פינטק? כן, זה טכנולוגיה מאיה בתחום הפיננסי. ענתה לך, כן, טריידינג, אני עניתי. פינטק זה בעצם תחום שמדבר על טכנולוגיה בתחום הפיננסים, אוקיי? צורך העניין, אם אנחנו מכירים את אפילו אפליקציות כמו ביט, בסדר? כמו פייבוקס, אוקיי? אלה אפליקציות שמגיעות מתחום הפינטק, שעוזרות לנו בפיננסים באמצעות טכנולוגיה. מה זה פינטקס, מאיה? אני עניתי. לא, אני לא שמעתי. אוקיי, אז שומע? אני אכתוב. אתה שומע אותי עכשיו? אברהם, אני כן, אענה לך כן, בצ'אט אברהם. כן. זה פשוט, זה Financial Technology, טכנולוגיה בתחום אה, הפיננסי. כל מה שקשור לתשלומים, הבנתי. נגיד ביט זה פינטק. נכון. הבנתי. המצגת שלך נעלמה לדעתי, לא רואים אותה. כן, יש בעיה עכשיו באינטרנט. רואים? עכשיו רואים. יפה. אז רגע, אני אחזור. אוקיי. אם אפשר לחזור אז הכל במצב תצוגה, אבל לקודם. אתם רואים עכשיו את המסך שלי? כן, אבל אנחנו רואים את הכאן, ועכשיו אנחנו רואים עכשיו את רואים מצגת. מעולה. רואים? יופי. אז התחלתי לדבר על פעילות שווה נראות, זאת אומרת מה שאני עושה בתוך הלינקדאין שלי, יש לזה חשיבות מאוד מאוד משמעותית לאיך הפרופיל שלי נראה. אגב, איך הפרופיל שלי גם מקודם על ידי לינקדאין, ואיך הוא נראה על ידי המגייסים. ולכן, קחו לעצמכם את האתגר הזה לעשות פעם בשבוע משהו קטן, אפילו להגיב לפוסטים של אנשים אחרים ברשת שלכם, זה יקפיץ אתכם, אוקיי? אפילו לשתף איזושהי תובנה מקצועית, אפילו לשתף את הסיפור האישי שלכם, דרך אגב, אוקיי? לשתף את הסיפור האישי שלכם ולחבר אותו למקצועי, בעצם לנסות לגייס את רשת הקשרים הזאת שיצרתם לכם בתוך הלינקדאין לטובת חיפוש העבודה שלכם. מי שככה גולל בלינקדאין יכול לראות את זה הרבה מאוד, בעצם כל מיני מילואימניקים שמחפשים עבודה ומספרים את הסיפור שלהם ומספרים את הסיפור המקצועי שלהם ולמה, ובעצם אתם אם תסתכלו בתגובות תראו את ההירתמות המדהימה שיש היום בעצם ברשת, כל מיני מגייסים שמציעים, כל מיני קולגות בתחום שאומרים בוא יכול להיות שיש אצלי, בוא ננסה ללמוד ביחד וכאלה, אז זה גם משהו ששווה לעשות. מעבר לזה מה שכבר אמרתי, הלינקדאין יודע לתגמל פרופילים שהם פעילים יותר. אני כמגייסת, כשאני מסתכלת מהלינקדאין ריקרוטר שלי, אוקיי? אני יכולה לראות האם הפרופיל פעיל או לא פעיל, אוקיי? והרבה פעמים אני אפנה קודם כל לפרופילים הפעילים, כדי שהפניות שלי לא יעופו ברוח, ואני אדע אלה פניות שמגיעות למישהו שעובד עם הלינקדאין, ולא לאיזה מועמד שכבר שנתיים שכח בכלל את הסיסמה שלו ולא יודע איך להיכנס. האם יש מה לעשות לגבי הגרסה בתשלום, יש איזה מה לעשות בהתחלה או שבינתיים... לגבי גרסה בתשלום, אני אענה על זה כן, אחר זה כך. משהו... אוקיי, תודה. בסדר? מאוד מאוד תלוי מה אתה צריך, לא תמיד שווה לעשות גרסה בתשלום.
אז בעצם גם אם אתם עכשיו שוב לא כותבים גדולים ולא, וקצת אולי ביישנים ונחמדים אל הכלים ולא רוצים to put yourself out there, גם לעשות ריפוסט, אוקיי? לפוסטים של אחרים, גם להגיב, אוקיי? לאנשים שבעצם כתבו איזה משהו, גם זה הופך את הפרופיל שלכם לפעיל, אוקיי? הופך את הפרופיל שלכם לפעיל בעיני המגייסים, בעיני לינקדין עצמו, ובעצם עוזר לכם לקבל יותר הד פעם ראשונה, ופעם שנייה לקבל יותר פניות מהמגייסים עצמם. דרך אגב, גם כששולחים קורות חיים דרך הלינקדין, אני כמגייסת, מה שאני מקבלת, מה שאני רואה, זה בעצם את הפרופיל שלכם, והלינקדין יודע להמליץ לי האם אתם התאמה טובה או לא. אוקיי? יותר מזה, כשאני מפרסמת משרה בלינקדין ואני מקבלת מועמדים, הלינקדין מסדר לי את זה בצורה שאת הראשונים שאני אראה זה אלה שבעיני הלינקדין מתאימים למשרה, בפרמטרים שאני הגדרתי ובפרמטרים שמנועי החיפוש של לינקדין הגדירו, אוקיי? ורק אחר כך יופיעו לי אלה ששלחו אבל הלינקדין או לא מוצא קשר או חושב שהם פחות מתאימים. ולכן גם כשאתם עושים את זה יזום ושולחים קורות חיים דרך הלינקדין, יש חשיבות גדולה לאיך הפרופיל שלכם נראה, גם אם צירפתם קורות חיים. אוקיי, אז מבחינת צ'קליסט, אני גם תכף אראה איך נראה פרופיל לינקדין עם סקילס והכל, אבל אני אראה לכם את הפרופיל שלי. הצ'קליסט כדי לראות האם הפרופיל שלכם בעצם מוכן לפגוש מגייסים, לקוחות, whatever, מוכן מה שנקרא לצאת לעולם. תמונת פרופיל מקצועית, שוב תזכרו, זה לא רשת חברתית, זה לא אינסטגרם, זה לא פייסבוק, זה לא טיק טוק, תמונה מקצועית שרואים את הפנים שלכם. אגב, אנחנו מתכננים גם לעשות סדנה של איך בעצם מצטלמים, איזה תמונות נכון להעלות, אבל על קצה המזלג, תמונה שרואים את הפנים שלכם, תמונה שנראית מקצועית, לא עם משקפי שמש, לא עם כובעים, לא על חוף הים, לא מרחוק, אני רוצה רגע לראות את הפנים שלכם, זה ברמת התמונה. הבאנר, הרי יש לנו מאחורה בלינקדין אופציה לשים איזושהי תמונת רקע, אוקיי? תשתמשו בזה. בסדר, אם אני באתי מתחום השיווק או הכלכלה, אני אשים מאחורה איזושהי תמונה שקשורה למקצוע שלי. הפרופיל בעברית ובאנגלית או רק באנגלית, וגם כשהוא רק בעברית, תשימו לב שהשם לפחות מופיע באנגלית, כי לרוב ככה יחפשו אתכם, אוקיי? אזור סקילס שאני תכף אראה לכם, סקילס זה בעצם מה אני יודע לעשות בקריירה שלי. אם אני היום מפתחת, אז אני יודעת software development, אני יודעת לפתח ב-C, ב-C++, אני יודעת פייתון, אני עשיתי קצת DevOps, כל מיני כאלה, ואת זה אני אשים בסקילס שלי. אני יודעת לדבר אנגלית, צרפתית וספרדית, אני אשים בסקילס שלי, אוקיי? אם יש איזושהי המלצות, אנשים אתם יכולים לשלוח נניח בקשה למי שעבד איתכם פעם, כדי שימליץ עליכם, אוקיי? קורסים שעשיתם, השכלה, תעודות, שימו לי הכל, אני רוצה לראות הכל, אוקיי? ופעם אחרונה תשאלו את עצמכם, אם אתם הייתם צריכים לשלוח את זה למגייס, ולא שהוא יראה את זה באופן אקטיבי, הייתם מספיק בטוחים בזה ולא מתביישים לשלוח את זה. וזה נורא נורא חשוב. אני עושה רגע סטופ שייר, כי אני רוצה רגע לעשות לכם שייר לפרופיל לינקדין שלי. אני רואה כבר שיש פה שאלות, אני תכף אתן זמן לשאלות. רותם, יש לנו יותר, נראה לי שאנחנו קצת נגלוש בזמן. אין בעיה. אין בעיה. אוקיי. רק עוד רגע.
אני עושה עוד פעם share, וזה share לפרופיל שלי. אגב, בסוף אני אתן לכם גם את הפרופיל שלי, כדי שתראו מי שרוצה בעצם לעשות לי קונטקט. אתם רואים את המסך שלי? עשו לי כן או לא עם הראש? כן, מאיה. יופי. אוקיי. זה בעצם הסקילס שלי. אוקיי? מה אני כמאיה יודעת לעשות, עשיתי במשך הקריירה שלי. אוקיי? אז יש לי פה את כל הדברים שמתקשרים למקצוע שלי. ואם אתם רואים פה למטה, אתם רואים את זה, את ה-endorsements. אוקיי? זה אומר שאנשים מהרשת שלי, אוקיי? שמחוברים אליי ברשת, בעצם נתנו לי את החותמת שאני אכן יודעת לעשות leadership או organizational leadership או talent management או sourcing או כל הדברים שיש כאן. אתם רואים פה 12 איש, חשבו שאני טובה באסטרטגיות עסקיות, ב-HR policies ובכל הדברים שאני עושה. איך אנחנו מוסיפים skills? אוקיי? קודם כל כשאנחנו באים, אני רוצה לראות לכם איפה זה נמצא בפרופיל. בסדר? זה הפרופיל שלי. אוקיי? יש לי פה את ה-about שלי, מה שדיברתי איתכם. יש לי כאן, מכיוון שאני עצמאית, אגב, מי ששאל על עצמאים, אז לעצמאים יש כאן אפשרות לכתוב services, איזה שירותים אני נותנת, פעילויות שלי, מספר עוקבים שיש לי, אני סלב בלינקדין. יש לי עוד את עמוד החברה שלי, אז הרבה דברים מנוהלים דווקא דרך עמוד החברה, ולא דרך... את יכולה רגע לגלול שוב למעלה? לאן? למעלה בחזרה. אני אשלח לכם יש לכם בסוף המצגת את הלינק לפרופיל שלי, ואני אשלח את זה גם פה בצ'אט, מי שאחר כך רוצה להסתכל. בסדר? חשוב לי פשוט שתראו איך נראה פרופיל. שוב אני אומרת, מי ששאל על עצמאים, יש לו פה services, איזה שירותים הוא נותן. כאן בעצם יש את כל ה-experience, אוקיי? פה זה כל נושא הסקילס, לי למשל יש 46. אתם יכולים להוסיף בעצם כמה שתרצו, ואני רוצה להראות לכם עוד משהו. בעצם כשאתם באים לעשות סקילס, סתם אני רוצה... אוקיי, אז יש לכם אפשרות בעצם שהוא יציע לכם מה לכתוב. אוקיי, ואחרון חביב, שנייה אני אסגור כי יש לי הרבה. מבחינת נוחות גישה, עדיף לי מחשב. אני לא שומעת. מבחינת נגישות וידידותיות למשתמש, יש העדפה למחשב שולחני או שגם דרך הסמארטפון? אפשר דרך הסמארטפון בשמחה. לי אישית יותר נוח במחשב שולחני. אני רואה שחלקכם כבר שולחים לי, הטלפון שלי משתגע מרוב שאני מקבלת בקשות חיבור. אז אני רוצה רגע לתת זמן לשאלות. חיבוק או חיזוק או חירות? מה אמרת? חיבור? חיבורים, connections. חיבורים, קונקשן. כן. איפה מופיע services? אני לא רואה את זה. הסרוויסס מופיע למעלה, מתחת ל-about. אוקיי, כאן. אני עושה כרגע סטופ שייר ואני אתן לכם זמן לשאלות, ואני שמה את הפרופיל שלי
בצ'אט, מי שירצה אחר כך להסתכל. מאיה, אפשר שאלה בבקשה על קורות חיים אולי? בבקשה, כן. אפשר לדעת קודם כל איפה את עובדת? יש לי חברת גיוס משלי שנקראת MyTeam, שאנחנו בעצם נותנים שירותי גיוס לחברות הייטק בארץ שמגייסות גם לחו"ל. מה, אתם מעבירים אותם מבחנים? כאילו, אתם מעבירים אותם מבחנים אנחנו מתנהגים כמו צוות גיוס של כל חברה. לצורך העניין עבדנו עם מאנדיי, היינו כמו חלק מצוות הגיוס של מאנדיי. אוקיי? ועכשיו אני פה, אני חלק מהארגון. יפה, בהצלחה. עכשיו נגיד אני בקורות חיים, וחלק אמרו לי ככה וחלק אמרו לי ככה. כאילו, חלק אמרו לי צריך לעשות בהתחלה פסקה קצרה על עצמך, אבל חלק אמרו לי, לא יודע, הייתה איזה מגייסת שאמרה לי שאני לא רוצה פסקה, אני רוצה שהכל יהיה בבולטים. תמיד רצוי שיהיה פסקה, כי הפסקה גם, כשאנחנו מסתכלים, וזה אני אעשה, תהיה על זה סדנה אחרת בעצם על איך מחפשים עבודה וכאלה, אבל בתוך קורות חיים כן רצוי שיהיה את הפסקה הזאת, מכיוון שגם מערכות גיוס שמגייסים, שחברות עובדות איתם, בעצם עושות את זה על פי מילות חיפוש, ובעצם הסאמרי הזה, הפסקה הזאת מאפשרת לך לכתוב דברים שהם מעבר למה שיש באותם בולטים. כן, עוד שאלה. רק מי ששואל שיציג את עצמו. כן. מה השם? צהריים טובים, אודי. קודם כל תודה רבה. שאלה היא כזו, אני בתהליך של הסבה. אז תגיד של הסבה, עברתי שתי הסבות, אחת מתחום החינוך הפורמלי בבתי ספר, חציתי את הכביש לאזור הפרטי של שירותי חינוך, ועכשיו אני לומד בתוכנית פודטק של האוניברסיטה העברית. איך אפשר להעביר את כזה תהליך שינוי בפרופיל? אוקיי, אז בהחלט אפשר בכמה דרכים. קודם כל אפשר לדבר על תהליך השינוי שלך בקצרה בסאמרי. דבר שני, מה שהייתי עושה, אם מדובר באיזשהו סיפור שהוא מורכב יותר, ארוך יותר, הייתי כן עושה איזשהו פוסט לרשת, ושמה אותו, מה שנקרא בפינד, בפרופיל למעלה, שמי שנכנס אליך לפרופיל גם יראה את זה. אוקיי. אוקיי, תודה אודי. עוד שאלות? אם אני בעמוד שלי לא מוצאת אופציה של סרוויסיס, אז איפה זה יכול להיות? אני מחפשת מתחת לאבאוט, אני לא נגעתי בעמוד הזה, זה לא כל כך רלוונטי לתחום של זה, אבל אני עכשיו רוצה קצת לעדכן. כאילו צריך להיות מוגדרים מה עצמאים בשביל זה, או שזה כאילו מה... לא מופיע לי בכלל אופציה בעמוד. צריך להיות מוגדרים כעצמאים, ואז זה בעצם פותח את האופציה של סרוויסס. כביזנס אונר או משהו כזה. אני יכולה, זה משהו שהוא מאוד מאוד פרטני לפרופיל, אבל אני יכולה להסתכל ולשלוח את זה. אני לא שומעת אותך, לדעתי את על השתק, אם את מדברת. תודה רבה, אני פשוט לא רוצה לקחת מהזמן פה, אז אני... אין בעיה, תודה. אולי אני אכתוב לך או משהו כזה. תודה. שאלות נוספות? הייתה פה שאלה בצ'אט, אני רואה איך השפעת המצב הביטחוני המתמשך משפיע, אם בכלל, על הלינקדין, על שוק התעסוקה, אם את רוצה להתייחס. שאלה אחת שאני רואה, ושאלו פה על אבטחת מידע, אם יש איזה עניין שצריך להתייחס אליו. אוקיי. אבטחת מידע, אנחנו מתנהגים בעצם כמו שאנחנו מתנהגים בכל רשת חברתית אחרת, בסדר? בוחרים מה אנחנו, מה שנקרא, חולקים עם העולם ומה אנחנו לא. התנהלות שהיא רגילה לחלוטין, פעם ראשונה. לגבי האם יש השפעה במצב הביטחוני והמלחמה, בהחלט, אוקיי? דברים מתנהגים קצת אחרת היום. אבל זה לטובה, זה לא לרעה. יש היום, אם פעם לצורך העניין בלינקדין הייתי רואה רק פוסטים שהם מאוד מאוד מקצועיים, היום אנחנו יכולים לראות יותר ויותר
לינקדין, יותר פוסטים בלינקדין שמדברים על סיפורים אישיים, אוקיי? על מנת לייצר איזשהו חיבור של האישי למקצועי, וזה באמת משהו שקרה בשנתיים האחרונות בעקבות המלחמה. אז זה בעצם הקשר. יש שינוי, אבל השינוי הוא לא לרעה, ותמיד אפשר לראות את הרשת הזאת, היא מאוד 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 פעילה, וככל שתיכנסו יותר וככל שיהיה לכם יותר קשרים, אתם תבינו שהרשת הזאת היא סופר פעילה, וכל דבר, כל פוסט אפשר להפוך לאיזושהי הזדמנות. מאיה, אולי שווה באמת להגיד משהו על זה שהמחנה המשותף פה זה נכי צה"ל, כן. אז איך? אז בגלל שהמחנה המשותף הוא נכי צה"ל, ואני יודעת שלא לכל אחד נוח לחשוף את הסיפור שלו בצורה כזו או אחרת ברשת, אבל הרבה מאוד פעמים כשאתם באים ואתם מגיעים עם הסיפור האישי שלכם, שמאוד מאוד מחובר לכאב שאנחנו חווים בשנתיים האחרונות במדינת ישראל, ואתם באים ואתם מנגישים את עצמכם ואתם מראים את מה שעבר עליכם ואת האנושיות שלכם, אני חושבת שבמקרה הזה זה כן משהו שתרצו להראות לרשת המקצועית שלכם, על מנת שקודם כל יכירו וידעו ויבינו מה הסיפור שלכם. שוב, כל אחד כמה שנוח לו לחשוף, כמה שזה בסדר מבחינתו, וזה כן צריך להיות מחובר. אני היום מחפש ככה וככה, אני מחפש היום לשנות מקצוע, אני מחפש היום עבודה חדשה. זה כן משהו שלפחות בעיניי, ולפחות כשאני רואה את זה בלינקדין, אז אני כן עושה את האקסטרה מייל שלי על מנת לפנות, לעזור איפה שאני יכולה, ואני יודעת שזה לא משהו שהוא ייחודי רק לי, ככה רוב האנשים במקצוע שלי פועלים. גם זה מאיה? באיזה חלק היית שמה את זה? הייתי שמה את זה בפוסט, הייתי עושה פוסט והייתי עושה פינד לפוסט בתוך הפרופיל שלי. תודה. פעם ראשונה יהיה בקורא, כן. אני כאילו, בגדול, התחלתי את הקריירה התעסוקתית שלי מתחום משאבי אנוש, ניהול האנושי, ואחר כך עשיתי איזושהי הסבה לעולם הרכש. וקצת לאחרונה אני מחפש לחזור לתחום של ניהול משאבי אנוש. אני אגיד שיש פה מגבלה, גם אם לא פורמלית, מה שנקרא גילנות. אני בשלהי הקריירה המקצועית שלי, אבל עדיין בגיל תעסוקה, וזה אתגר שלעצמו, כן לינקדאין, לא לינקדאין, זה אתגר. הייתי בלא מעט כנסים בתחום של ניהול ההון האנושי, ואחד הדברים שמאוד בולטים שם, לפחות ברמה ההצהרתית, זה וואלה, פחות להדגיש דווקא ניסיון עבר, ויותר להציג יכולות למידה. אנחנו ב-long life learning, ויכולות למידה מאוד משמעותיות, כן להתייחס למשל משהו שהוא מאוד מתפתח בעולם ה-AI, כן יכולת והיכרות טובה עם מספר כלי AI, והם כל הזמן מתעדכנים וכל הזמן מוסיפים יכולות. כמו שאני רואה לפחות עכשיו בסדנה שלך, זה אפילו לא הוזכר אפילו, זה לא בא לידי ביטוי. זאת אומרת, אני חושב שהעולם של חיפוש עבודות עדיין שבוי בניסיון העבר ולא ביכולות העתידיות. אני אגיד לך מה, צריך לעשות שילוב בין ניסיון העבר לבין יכולות למידה עתידיות, אוקיי? מכיוון שהעבר שלי, אוקיי, ומה שאני עשיתי בקריירה שלי ואיך הקריירה שלי התפתחה, יש לזה משמעות לאיפה שאני נמצאת היום. ולכן גם אם יש עניין של גילנות, הוא לא נמצא, הוא נמצא והוא קיים לצערי, אבל הוא לא נמצא בכל התעשיות, אוקיי? יש הרבה מקומות שכן יש להם הערכה לניסיון ולידע שצברת, אל מול יכולות למידה, אוקיי? ומה שאני תמיד ממליצה זה בעצם לשלב. לא למחוק את העבר, לא להגיד, אוקיי, אני אמנם בן 55, אבל התחלתי לעבוד לפני 5 שנים, לא.
אלא באמת כן להדגיש, וכן להדגיש את המסע, אוקיי? ואת המעבר הזה ממשאבי אנוש לרכש, ולמה אנחנו רוצים לחזור לשם. שם רמי זה דווקא מקום שהייתי ממליצה לך לשים ב-about. הייתה כאן עוד שאלה לגבי לינקדין. יש שאלה אחת, מאיה. הייתי כן, שמח לשאול דווקא מבחינת העולם המקצועי של הצבא. אם אני לצורך אוקיי. העניין שירתתי 5 ומשהו שנים בצבא, הייתי קצין, יחידה מיוחדת, כל השטויות האלה, האם זה מה שבסוף כן כדאי לשים בפרופיל המקצועי בלינקדאין, במיוחד כשמדובר שאני לא מחפש עבודה, אני כבר עובד בעבודה, אבל אני רוצה לפנות ללקוחות, לחברות בעולם הגלובלי יותר, ולאו דווקא בישראל. אז מהמם. האם זה יכול לשרת אותי, או בהחלט. שלא, בתור ראייה שלך ומישהי שנמצאת בפנים. לגמרי, לגמרי. הרי אני מעריכה שחלק גדול מהידע המקצועי שלך צברת בשירות הצבאי, גם אם זה ברמה של כשהיית מפקד, אז ניהול ואסטרטגיה וניהול סיכונים, כן חשוב שתשים את זה. ואני יכולה להגיד לך, כמישהי שעובדת לא מעט עם חו"ל, אה, שבחו"ל עוד מסתכלים על זה יותר יפה מאשר בעין יותר, בעין יותר מעריצה ומכבדת מאשר בישראל. אבל הדברים האלה, כל הסקילס האלה שאת אומרת, הם באמת נכונים בסופו של דבר. באמת ניהול, תחת לחץ, קבלת החלטות, כל הדברים האלה. אבל להנגיש אותם לעולם המקצועי בסוף של העבודה שאנחנו עושים, האם זה משהו שבאמת אפשר להגיד, כאילו לכתוב בסקילס קבלת החלטות תחת לחץ, ניהול, פיקוד, כל זה, או להגיד הייתי קצין, פיקדתי על צוותים, על כל מה שלא יהיה. גם וגם, גם וגם. אבל הכוונה לסקיל זה לא משהו שמתייחס יותר לעולם המקצועי שבו אני עוסק, נגיד, בעולם ה-IT, שמה שאני עכשיו עושה? תראה, מבחינתך, את העולם המקצועי שלך התחלת כמפקד בצבא, וחלק מהסקילס שלך נרכשו כשהיית בצבא, אוקיי? אז זה לא ממש משנה אם זה קשור לעולמות ה-IT היום או לא. אני יכולה לתת לך דוגמה מעצמי. אני התחלתי את הקריירה שלי בגיל 20 כאשת מכירות בכלל. אוקיי? אני מגיעה בכלל, התחלתי כאשת מכירות. אבל מה שלמדתי בעולם המכירות בנה אותי לתוך עולם הגיוס, כי זה חלק מהסקילס שנדרשים לאנשים שמגייסים. אוקיי? אז זה בדיוק. גם וגם, תמשו בכל מה שעשיתם בקריירה שלכם, גם מה שעשיתם בשירות הצבאי, ותנגישו את זה למה שאתם רוצים לעשות עכשיו. איך אבל אני יכול להנגיש את זה במובן של מה שהיה לפני זה בצבא לעולם האזרחי? ממש לרשום בסקילס, כאילו, הייתי תחת לחץ, כל הדברים האלה, פיקוד וזה? תאסוף אצלך בראש, תעשה לעצמך רשימה, ואתה תגלה שהיא רשימה מאוד מאוד גדולה, ותגלה גם שהרבה מאוד מה שמוביל אותך היום, וההתנהגויות שלך והתגובות שלך בתוך העולם המקצועי, משויכות ונובעות לדברים שלמדת ועשית כשהיית בצבא. תעשה לעצמך רשימה, ואתה תדיים להבין כמה זה רלוונטי. למרות שזה צבא וזה IT. כן, לא, בזכות הצבא נכנסתי באמת למקום שאני בו עכשיו, אבל כן. אוקיי. חני שאלה אפשרות להתייחס לעדיפות בתשלום. אני רוצה להבין רגע למה, מה הצורך. לא תמיד זה נכון לעשות לינקדאין בתשלום. לינקדאין בתשלום נכון לעשות כשאנחנו בעיקר פרילנסרים שיש לנו צורך, או בעצם בעלי עסקים, ויש לנו איזשהו צורך לנניח יותר פניות יזומות, כי היום בעצם כשאין לי מנוי, אני יכולה לפנות רק למי שברשת שלי, ולכן אחד היתרונות הכי בולטים במנוי שהוא בתשלום, זה פעם ראשונה אופציה לשלוח הודעות למי שאני רוצה, ופעם שנייה אופציה בעצם להסתכל מי ראה, לראות את כל מי שחיפש אותי בפרופיל. מאוד מאוד תלוי מצב, לא תמיד הייתי ממליצה לעשות לינקדאין בתשלום, בעיקר לא למי שמחפש עבודה ולא מגיע מהעולם העסקי. בכל אופן הם נותנים 30 ימים חינם, אז אפשר להתנסות. נכון, אפשר לנסות.
מאיה, יש לי עוד שאלה אחת שאני קיבלתי גם בצ'אט וגם בטלפון, אבל לפני כן רמי גולן מצביע כבר הרבה זמן. כן, רמי. לא, רמי, אני חושבת שכבר עניתי לו. אז רמי יכול להוריד את היד, אז אני אשאל אכן שאלה ענית שאני... לי, סליחה, שכחתי להוריד. הכל בסדר. אוקיי. אז אני אשאל שאלה שאני קיבלתי על אם אפשר לאמן את האלגוריתמים של לינקדין, ותוך כמה זמן אני בעצם מקבלת פניות שהן רלוונטיות. אני מאמנת את האלגוריתם בצורה כזאת שאני מקבלת רק פניות שהן רלוונטיות אליי. מאוד תלוי. מאוד תלוי באיזה תחום. יש תחומים שהאלגוריתם, מה שנקרא, כבר מאומן, ואז once את עושה את הפעולות הפשוטות של לעשות פוסטים, להתחבר לאנשים שקשורים לתעשייה שלך, להגיב, להיות יותר פעילה, זה יכול לקרות מאוד מהר, וכשאני אומרת מאוד מהר אז נניח שבועיים כזה, בסדר? ככל שהפרופיל יותר חדש אגב, זה לוקח יותר זמן, ככל שלפרופיל יש פחות קונקשנים, זה גם לוקח יותר זמן. זאת אומרת, תמיד תקפידו, המינימום אגב של לינקדין כדי לסמן אתכם כיוזרים טובים, זה שיהיה לכם 500 קונקשנס ומעלה. אתם גם תראו, אתם תקבלו כזה באנר מגניב של אולסטאר. איך מגיעים לזה? מה, עושים פשוט קונקשן לכולם? אינווייט לכולם? לא, בדיוק הפוך, תחפש את מי שרלוונטי לתעשייה שלך, תחפש את מי שרלוונטי להיות מעסיק שלך, לקוח שלך, קולגה שלך. זה לא כזה בעייתי, אבל כן צריך לעבוד בזה. יש גם מקסימום קונקשנס שאפשר לשלוח ביום. אני חושבת שהם עכשיו קצת... זה 100 בשבוע. נכון, נכון. אבל הם קצת העלו את זה עכשיו, כי אחת העובדות שלי צריכה לעשות שבוע שעבר 152. אז יש מצב שהם קצת העלו. הם כל פעם, אגב, לינקדאין כל הזמן משנים. אותנו המגייסים זה משגע. הם כל הזמן משנים גם את האלגוריתמים שלהם, גם את דרכי החיפוש. כל הזמן זה משתנה, ולכן צריך להיות כל הזמן פעילים. זאת אומרת, זה לא פעולה אחת שאני עושה, אלא זה משהו שהוא צריך להיות רצף פעולות. תכניסו, אם אתם אנשי רשתות חברתיות, ואתם גוללים בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק, תכניסו לכם את זה לרשימה. זה גם נורא מעניין. אגב, יש שם דברים הרבה יותר מעניינים. איזה מגניב, אני בסיישל עכשיו. מאיה, אני רוצה רגע לשאול עוד שאלה קונקרטית. כן. אגב, גם באמת מוסיפה לעניין הזה, לפני השאלה, מוסיפה לעניין של להיות פעילים, זה אומר אפילו להגיב למישהו, אפילו לא חייבים להוציא פוסטים, אפשר פשוט להיות שם ולעשות עם זה. שאלה שלי בעניין הקונקשן, הרי לקונקשן יש עניין מאוד מאוד, זה מאוד חשוב. וחשוב גם לפנות, כי אנחנו הרי מייצרים נטוורקינג. משהו לא מסתדר לי שם, בהבנה וגם כשאני מנסה. איך אני יכולה לכתוב הודעה? בעצם הלינקדאין חוסם אותי מלכתוב הודעה. אלא אם זה מישהו איך זה קורה, הדבר הזה? איך אפשר לפנות למישהו ולשלוח לו הודעה גם? יש שתי דרכים. בעצם הדרך הראשונה זה כשאני שולחת למישהו קונקשן, אוקיי? אם אני רוצה שאת תהיי ברשת שלי, יש לי אפשרות כשאני שולחת את הבקשה לכתוב הודעה, אבל הודעה קצרה של עד 300 תווים. אוקיי? ואז את תקבלי את בקשת הקונקשן שלי, שאני אכתוב לך, היי לימור, מאוד מאוד אשמח שתיכנסי לרשת כאלה, או שאני יכולה לכתוב משהו הרבה יותר מקצועי. היי, אני מחפשת עבודה בתחום התתתה, ראיתי את הפרופיל שלך, חושבת שאת מאוד יכולה להתאים לרשת שלי. כאלה. שוב, המלצה שלי, המלצה בחום, אבל אני מאוד, מה שנקרא AI savvy, תשתמשו ב-AI, זה נותן דברים מדהימים, זה יעזור לכם, זה גם קצת פותח את היצירתיות. הוא לא מאפשר לי לשלוח הודעה, זה מה שאני אומרת. הוא לא יאפשר לך לשלוח הודעה אם תלחצי על מסאג', אוקיי? זה הוא לא יאפשר לך. אם תעשי קונטקט, אוקיי? ובתוך הקונטקט נפתח לך מין ריבוע כזה, יש לך שם מקום לשלוח הודעה נלווית לבקשת הקונטקט.
אוקיי. שאלות נוספות? מאיה, אני רוצה מאוד מאוד להודות לך, אלא אם תכף יהיה עוד איזו תודה, שאלה, תודה. אבל נראה לי שכבר, בשביל שמי שכבר הזמן עבר לו, אז אני להגיד תודה לכל מי שהשתתף ונשאר פה עד עכשיו, ולמאיה על המון המון עצות מועילות. אני למדתי הרבה, אני מקווה שכל מי שהיה פה למד, ובאמת ענית על כל השאלות. וכמו שאמרתי בהתחלה, למי שלא היה מלכתחילה, אנחנו נשתדל לייצר עוד תכנים לשבוע הבא, כולל אולי מפגש עם מעסיקים, אנחנו עובדים על כמה דברים, נקווה שבתוך התקופה הקשה יהיה לנו שיתופי פעולה נוספים, ונוכל לתת לכם עוד אושר של דברים. אז ממש תודה שאתם איתנו ושהייתם פה, ומאיה אין עלייך. אז שיהיה תודה לנו רבה. ימים תודה, שמעת. שקטים, תחזיקו את אפשר התקווה עוד זאת שאלה ביחד. אחת קטנה? כן. כן, אז נשאיר, מי שרוצה להיפרד יכול, ומי שעוד רוצה להישאר לכמה שאלות, מאיה נראה לי עוד תסכים שאלה להיות פה, מוקלטת? אז מאיה, בשמחה. שלחתי כן. אלייך למייל את הבקשה למצגת, אז תשלחי אותה אנחנו בבקשה נשלח את למייל שלי. המצגת, אנחנו נשלח. רועי, אתה רוצה לדבר איתי בפרטי? כן, אני אשמח. אוקיי. אז אני שולחת כאן עוד פעם את הפרופיל לינקדאין שלי, אתם יכולים ליצור איתי קשר בלינקדאין. בשמחה, למי שיש שאלות ספציפיות אני אענה. זהו, אם יש מישהו עם שאלות יש אישיות... אפשרות בלי לדבר איתך? מה? יש אפשרות ליצור קשר לא דרך לינקדאין? כי אין לינקדאין. אין לך לינקדאין. פשוט אביטל בוודאי. בקבוצה. אתה יכול לרשום לי בקבוצה, אני שלחתי לכם בעצם את הלינקדאין, תרשום לי הודעה ואני אעשה מאץ' עם מאיה. תודה. יש לי שאלה רוחבית, מאיה. כן. אם אני איתרתי משרה, Mhm. משרה שאני רוצה להגיש עליה מועמדות, אבל אני רוצה לפנות אל מגייסת, אם יש כאלה, יש איכשהו לעשות reverse engineering לדבר הזה? ברור. אגב, זאת עוד הרצאה שאני נותנת, בעצם איך לעשות חיפוש הפוך, סורסינג הפוך מה שנקרא, אבל בטח שיש. דבר איתי. סבבה, אז אני אכתוב לך, תודה. תודה מה זה רבה על זה, יום טוב. סורסינג הפוך, כאילו? לא מיקור שמעתי? חוץ מה זה סורסינג הפוך? זה מיקור חוץ כן. סורסינג זה הפעולה שמגייסים עושים כדי לאתר מועמדים. אוקיי? ככה אנחנו מוצאים אתכם. ואחד הדברים שאני מלמדת זה איך אתם עושים ההפך. איך מועמדים יכולים למצוא את המעסיקים ואיך בעצם לפנות לבן אדם הספציפי הנכון בתוך הארגון. כן, הבנתי. תודה רבה, מאיה, באמת תודה. הייתה הרצאה נפלאה. תודה, איזה כיף לי. תודה רבה. היה ממש נהדר. תודה רבה. תודה לך. תודה. אז אני עכשיו מסיימת את הזום הזה, אנחנו נשלח לכם את ההקלטה, נשלח את המצגת, ואני אשלח עוד איזשהו דף אינפורמטיבי שיסכם את מה שהיה כאן. בסדר. תודה תודה רבה. רבה. ביי ביי לכולם. ביי. תודה ביי רבה. ביי, שבת שלום ומבורך.